היה אלימות במשפחה, אלימות ככה מורכבת, הרבה כעסים. אני גדלתי בתחושה הרבה של אשמה, לא הרגשתי אהובה, בטוחה. ממש התניידתי מבית לבית, הרגשתי בתור ילדה, לא היה לי מקום יציב ובטוח ואחד. וזהו, והיה יום אחד בכיתה ד' והגעתי לבית ספר, היו לי סימנים על הגוף, וחברות שלי שאלו אותי מה זה, ואז אמרתי להם, מה, הגעתי מאוחר, אז אבא שלי כאילו הכי טבעי. אבא שלי נכנס לכלא תוך שלב מאוד מאוד קצר מהידיעה הזאת, ואני נכנסתי למשפחה אומנת, ושם הייתי מאוד מאוד אלימה. כאילו, ברמה שאני מרביצה לילדים, ואז הלכנו לאחוזת צהר. בסוף יש לי שם איזו ילדה כל כך פצועה ופגועה, שהיא לא גילתה עדיין מי, וכל האלימות, וכל הביטחון שהיא מראה, וכל הזה, זה בעצם מנגנונים כדי לשמור עליה, ולא ידעתי את זה. ובטיפולים גיליתי עולם שלי. בסוף החוכמה, אני חושבת, זה לא באמת כל הזמן להציל אותה ו... לתת להם כסף. המטרה שלנו זה בסוף לתת להם חכה. אנחנו לא רוצים לתת להם את הדגים. הם קיבלו את זה הרבה פה בפנימיה. בכל השנים שהם פה הם מקבלות הרבה דגים. אנחנו צריכים ללמד אותם לדוג. אז אני חושבת לתת להם את האפשרות הזאת לצמוח ולהתפתח כמה שאפשר, כאילו באמת שהם יצליחו להמריא למעלה. הכלים שקיבלתי מהפנימיה, קודם כל ויסות רגשי לא היה לי בכלל. לא הייתי יודעת להתמודד עם מצבים שפתאום אתה שומע לא. קיבלתי גבולות, שהגבולות האלה כל כך חשובים גם לי היום בחיים, שאני יודעת לשים לעצמי את הגבול הזה של עד לפה. היה לנו סדנאות כמעט בכל התחומים, בתחום הזוגי, שאנחנו נצאת עכשיו לעולם ואולי נכיר גבר ונהיה במערכת יחסים. היה לנו סדנאות פיננסיות, כלכלית, איך אני מסתדר. ככל שהתקציב שלנו יגדל, נוכל להעניק יותר מהדברים האלה. נוכל להעניק יותר תמיכה לימודית, נוכל להעניק יותר תמיכה רגשית, עזרה כלכלית בהתבססות בדירה, בשיעורי נהיגה, בהכשרה מקצועית. עבודה שאני מאוד מאוד אוהבת, כאילו אני באמת קמה כל בוקר עם חיוך על הפנים ומרגישה בעשייה ועם משמעות ושהכנסתי לי עוד ערך לחיים שהוא מאוד מאוד גדול. מההצלחה הכי גדולה אני חושבת שהיום מי שמסיים את הפנימיה יודע שיש לו כתובת, שיש לו בית, שיש לו למי לפנות. באמת הרגשתי שאוהבים אותי גם, אני לא יודעת אם כולם הרגישו ככה, אבל אני באמת הרגשתי שאני נכנסת ויש מי שמחכה לי. אם זה המדריכות, אם זה החברות, ומחכים לי, ורוצים שאני אבוא. בזכות התוכנית הזאת, אנחנו משנים חיים. וככל שהשנים עוברות, אז יש לנו יותר ויותר בוגרים, ואנחנו צריכים לעזור ליותר ויותר ילדים, ואנחנו רוצים לעשות את זה לצד הטוב ביותר. חוויה של הרבה מהילדים שמגיעים לכאן, שהם שקופים, שלא רואים את הרצון ולא רואים את החלום שלהם. האמונה רואה אותם.